עם כל זה, האירוע חייב להתקיים בשביל יותם. אז יותם הוא ילד מתנה, ילד עדין ורגיש, ילד שכולו טוב ואהבה. מצד אחד ילד חכם עם ידע כללי מטורף ששם אותי כאימו באור קצת מביך, שאין לי מושג מאיפה הוא יודע את מה שהוא יודע ולמה אני לא יודעת את מה שהוא יודע. ומצד שני ילד צנוע, אהוב על חבריו, שאוהב לשחק פינג פונג ומונופול, אוהב לצחוק ולהשתובב, ומומחה בניקוי אסלות והברקת אמבטיות. אחד הבילויים הכיפים שלי עם יותם הוא נגינה על פסנתר. ועכשיו אני מתנצלת בפני מי שלא כל כך אוהב מוזיקה קלאסית, אבל נשמיע קטעים קצרים של 3 דקות כל אחד, של יוצרת, אתם מכירים שקוראים לה אוקסנה קרוט, יוצרת אוקראינית, לא יהודייה, מאוד מוכשרת שמתגוררת כיום בגרמניה, ואת היצירה הראשונה שנקראת פנטזיה יהודית, אתם יכולים לראות על המסך, היא כתבה כמחווה למדינת ישראל, שזה היה מאוד מרגש, והיצירה השנייה היא קונצ'רטו לשני פסנתרים שאני אנגן עם יותם. אז נתחיל בפנטזיה יהודית, כבר שלא יהיה בעיות עם השם.